לפני שבועיים במסר השבועי שלי דיברתי על שתי בעיות שגורמות לסכרת סוג 2 להחמיר, והצגתי את הפתרון כלאכול אוכל אמיתי. ואחת מהתגובות, דווקא בגרסה האנגלית שלי ביוטיוב, אחד מהאנשים שאל אותי, מה זה אוכל אמיתי? שאלה מצוינת ולגיטימית, תודה רבה ששאלתם. אז אני רוצה במסר השבועי היום להציג מה זה אוכל אמיתי. כי אוכל אמיתי יכול לעצור את סוכרת סוג 2. הוא יכול באמת להפוך את הגלגל לאנשים לדוגמה עם קדם סוכרת או בסיכון גבוה לסוכרת, כמו נשים שהיה להם סוכרת בהיריון או אנשים שיש להם סוכרת במשפחה או אנשים קדם סוכרת זה אומר שכבר כאילו בדיקות הדם מתחילות כבר ככה לג'עג'ע ולא כל כך בסדר כבר, או אנשים שמרעימים סימנים מוקדמים של יתר לחץ דם, כבד שומני, כל הדברים האלה הם הפיכים לגמרי עם אוכל אמיתי. בלי זריקות, בלי תרופות, רק אוכל אמיתי יכול פשוט לעצור את התהליך, להפוך אותו לגמרי ולהחזיר אתכם לבריאות. אז בואו נגדיר מה זה אוכל אמיתי. אוכל אמיתי זה מה שאלוקים ואמא האדמה התכוונו שנאכל אותו. אוכל אמיתי בסופר זה לא בשורות האמצעיות. זה אומר שנכנסים לסופר, פונים ימינה או שמאלה והולכים לסוף. זה כל הדברים שהם כמה שיותר קרובים לצורה הטבעית שלהם. אז אם היא, קודם כל, אוכל אמיתי לא צריך תווית מזון. אבל אם יש תווית מזון, שזה יהיה כמה שפחות רכיבים, משהו שהוא מעל 4-5 רכיבים, הוא כבר לא אוכל אמיתי. זה צריך להיות כמה שפחות רכיבים, שהרכיבים הם כאלה שאתם מזהים אותם, שזה רכיבים שיהיו לכם במטבח, אם אתם מכינים מאכלים שאתם יכולים להכין אותם לבד, ולא שזה רק משהו שאפשר לייצר אותו במפעל של מזון. זה אוכל אמיתי. זה בעצם מה שבני אדם אכלו 10,000 שנה, עד בערך לפני 150 שנה. ומה קורה היום? ואני רוצה להגיד לכם משהו. אני ממש ממש לא במחנה הזה שאומר אין דבר כזה אוכל רע ושאסור לעשות סטיגמטיזציה למאכלים. אני מתנגדת לגישה הזאת היום. אולי פעם זה היה נכון. היום זה כבר ממש לא. כי היום עיקר האוכל שהכי זול, הכי זמין, הכי מבחינה נוצרה בצורה הכי מכוונת שיש, תרבות אכילה, שזה כאילו לא רק בסדר אלא צפוי שכל רגע יהיה את המזונות הלא אמיתיים האלה, אני חושבת שאנחנו חייבים, אם אנחנו רוצים לשמור לבריאות שלנו, לעשות סטיגמטיזציה למאכלים האולטרה מעובדים, כמו שעשינו את זה לסיגריות בשנות ה-40 ו-50, שפעם זה היה ממש קול לעשן, והיום זה הרגל מגונה. ואם אנחנו לא נעשה את זה לאוכל לא אמיתי, לאוכל שהוא אולטרה מעובד, שהוא מיוצר באופן הכי מכוון שיש, למכר אותנו, לגרום לנו לאכול יותר ממה שהתכוונו, ונוצרה תרבות מזון שנאכל אותו לעתים יותר קרובות ממה שהתכוונו, אז אם אנחנו לא נתחיל לעשות סטיגמטיזציה למאכלים ולמשקעות האלה, אנחנו בבעיה אמיתית, והמספרים מדברים בעד עצמם. עכשיו יצא באחד מעיתונאים המדעיים הכי מכובדים שיש, הלנצט, יצא מאמר שעד 2050 אנחנו נגיע למעל מיליארד אנשים חולים עם סכרת סוג 2. מיליארד אנשים עם מחלה, שתדעו, סכרת סוג 2 זה אומר שהבן אדם היה עם בעיות מטאבוליות כבר 20 שנה עד שמאבחנים את הסכרת סוג 2. תגידו, זה לא כאילו, זה בלתי נתפס. וכל זה אפשר למנוע. אפשר למנוע לא עם תרופות וזריקות, אלא עם חוזרים לאכול מה שבני אדם נועדו לאכול, שזה אוכל אמיתי. אז אם אתם באמת רוצים את הפתרון האמיתי לקדם סכרת, לסיכון גבוה לסכרת, להשמנה,
לסכרת סוג 2, הפתרון האמיתי זה לאכול אוכל אמיתי. כי הבעיה היא כל המזונות הלא אמיתיים, הממכרים האלה, האולטרה מעובדים. ויותר ויותר המחקרים מראים שזה פחות משנה אם זה דל פחמימות, או אם זה צמחוני, או טבעוני, או קרניבור. כל השיטות עובדות בשביל אנשים מסוימים, ולא עובדות בשביל אנשים מסוימים האלה. אבל כולם, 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 כשמפסיקים לאכול את המתוקים, את הבציקים, ואת המזון האולטרה מעובד הממכר הזה, כולם מחלימים ונהיים בריאים יותר. ויורדים במשקל. מדהים, פתרון פשוט, זול, לא צריך מרשם, לא צריך בית מרקחת. פשוט תאכלו אוכל אמיתי. ואם אתם תומכים ויודעים ומבינים ומסכימים עם מה שאני אומרת, אבל לא מסוגלים ליישם את זה בחיים שלכם, הצטרפו אליי לתוכנית שלי, משקל בריא וראש חופשי, שיטת יד, שאני פיתחתי את השיטה הזאת בדיוק בשביל אנשים כמוכם. אז כנסו לקישור למטה כדי לראות את התוכניות השונות שלי. להתראות במסר השבועי בשבוע הבא.